בר, בואי נעשה סלפי לפני שנתחיל את הרעיון. טוב, נו, בסדר. מה? את לא מתלהבת? כיף, נו. לא, תתלהבי, עכשיו אני אעשה את זה שוב. נו, בר, בואי נעשה סלפי. ייי! היי, בר. היי. מה קורה? בסדר, מה נשמע? אני בסדר אחת. מה? אני בסדר אחת. אני לא מוצאת את המילה לתאר איך אני מרגישה כרגע. יותר מבסדר? קצת יותר, את יודעת. Hush, don't speak when you spit your venom. Keep it shut. I hate it when you hiss and preach about your new messiah, cause your theories catch fire. מה היה על הבמה? איך הרגשת? וואי, זה הרגשה מדהימה, כאילו זה פעם ראשונה שלי על במה לבד מול קהל כזה, ועוד על במה כזאתי. קהל ופרוג'קטורים ומצלמות ומנטורים. וואי, זה היה כאילו, זה היה כזה קשה לקלוט איפה שאתה ברגע הזה, זה מטורף, זה הרגשה מדהימה. הספקת ליהנות? כן, האמת היא שכן, כי כאילו את רוב הלחץ אתה עושה לפני האודישן, ואז אתה עולה ואתה קצת יותר רגוע, זה בסדר. אתה לחצת? כן, כן. באמת? לא הבנת מה קרה שם? מוש ושלום, הסתובבתם, לא הסתובבתם, מה קרה שם? כי כתוב שכשאתה מסתובב, אז האור נהיה לבן, וכאילו חשבתי שהשיר נגמר ואף אחד לא הסתובב. ואז פתאום ראיתי שלמוש יש אור לבן, אבל גם לשלומי, אז הבנתי. אבל בסוף מה שהסתובב, אז זה בסדר. גם אם כולם היו מסתובבים אליי, הייתי בכל זאת במוש. זה כאילו, זה כבוד לעבוד איתו, באמת, אני לא יכולה לתאר לכם כמה אני שמחה. החלום היה שמוש מסתובב? באמת. באמת. אז החלום מתגשם. החלום מתגשם, כאילו בשנייה האחרונה, אבל הוא מתגשם. גם שלומי רצה להסתובב, למרות שהנבחרת שלו הייתה מלאה. כן, הוא הציץ, ולא ידעתי שהנבחרת לא מלאה, חשבתי הוא מרמה.